כל זילנד, יש ניו זילנד, לא, זה בסדר, לא תוקף, אני תוקף אותם. אוקיי, אז יש ניו זילנד, ואיפה זילנד? ויש זילנד, בהולנד. אה, הבנתי, וואלה. או כפפה, או כפפה, או איזושהי מגבת, משהו, יש כאן את הגיד הזה. אם חס וחלילה, הסכין נכנסת פה, הלכה יד. אין את הטבח, אין את השף. אוי, איזה יופי, חיים של דבש. כשפותחים את זה, לגמרי, חושבים על נשיות. נכון. זה אחד המאכלים הכי נשיים שיש בעיניי. קורא לזה גלידת אויסטר, זה איזשהו כינוי חיבה או שזה באמת גלידה? לא, לא, זה גלידה, בישלתי קרם אנגליז, זה מתחון דיברתי עם אויסטר. ובמכונת גלידה והכל? כן, כן. אפשר לראות איך נראית גלידת אויסטר? ככה להכניס את זה לפק איז איז? ים, טעם של ים. זה ים קפוא, זה לא מאוד מקובל להגיש גלידות במנה ראשונה. כמובן לא נוכל את זה לבד, אבל בתוספת למשהו זה המטרה. תגיד, אני חייבת לשאול אותך על האינטיאס. לפני, בוא נגיד כמה, 7 שנים, אי אפשר היה להגיש כזה דבר בארץ. טוב, אני חושב שמי שפלץ את הדרך זה המסעדות היפניות, בעיקר בזמנו טקמרו. זאת אומרת, כל הנושא של הדגים החיים, בכלל בכל העולם אני חושב, בעולם בכלל ובפרט בישראל, אני חושב שזה 10 שנים האחרונות. אני הייתי מלצרית שלו איזה שנתיים. הוא נתן לי את הסושי הראשון של חיי. אני לא אשכח את זה בחיים. אתה יום אחד הגעת בטירוף, בטירוף, עם טונה אדומה ענקית, כולך הייתה לך, נכנסת למטבח, חתכת לי חתיכה כזה, אוהבי, ואני אפרת, בואי, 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 קבלת את זה בסויה. וואלה, אני מתחיל להיות סנינה, אני לא זוכר. עם מלא דברים ירוקים בפנים, מה זה אף אחד, לא ידעתי מה זה הוא עשה, פי, כמו לי, תפתחי את הפה, שמת לי את זה בפנים. עכשיו, חטפתי שוק של טעמים, אתה יודע, זה משהו ש... האם הטונה היא המלכה של הדגים הזה, האינטיאס הוא המלך, ואני לא רוצה להיות שוביניסט, אני מעדיף את המלך פה. האינטיאס פשוט, הוא פשוט, הוא הדג האולטימטיבי לסשימי ולטרטר. הוא עדין. הוא עדין, הוא כששמים לו שמן זית ולימון, הם מלטפים את הדג, הוא פשוט, וגם אפשר לעשות גם סביצ'ה, הוא מקבל גם את המרקם שונה, אבל זה מלך. לא תוקף לך בטעמים של ים. לא, לא. ויקטור, אני אקח לך עוד צלחת שנייה.